ראש חודש אב זה יום פטירתו של אהרון הכהן. כולנו זוכרים אותו, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה. כולנו מכירים, יודעים, ולא במקרה הזה בראש חודש אב, כי זה מה שעם ישראל צריך לאמץ לעצמו בתקופה הזאת. אבל יחד עם זאת צריך לזכור שאהרון הוא גם תקיף. איך אנחנו יודעים? שכאשר משה רבנו בא לפרעה, והוא אומר לו, שלח את עמי, אנחנו כולנו מכירים את מה שכתוב בחז"ל, שמשה ואהרון באים ל-70 זקנים, אומרים להם, בואו נלך יחד לפרעה, נגיד לו, שלח את עמי, ואמן העם, אתם צודקים, אבל בדרך נשמטים הזקנים אחד-אחד. למה נשמטים? מפחדים. מה, ללכת לפרעה? מה, העריץ הזה, מי יודע מה יעשה? התנקם בנו. הרי הוא לא רואה ממטר. זורק את הילדים ליאור, אז מה, הוא התחשב בנו, נבוא לארמון שלו? סכנת נפשות. אז כל אחד מוצא תירוץ ונשמט לו. מי לא נשמט? אהרון. אהרון שם נפשו בכפו והולך למקום סכנה. להכניס את ראשו ללא הארי, לפרעה ולהגיד לו בתקיפות, ולא רק זה, הוא גם זה שנקת דם, זה הוא עושה. וכן על זה הדרך, זאת אומרת, יחד עם האוהב שלום ורודף שלום, יש פה גם תקיפות גדולה. זה מה שחכמנו אמרו על דוד המלך, שהיה דוד המלך, נקרא עדינו העצני. כשהיה צריך, היה עדין כתולעת, כשהיה צריך, היה קשה כעץ. גם וגם, כן? גם אבות ככה, משה ככה, וכן על זה הדרך. וזה גם כאן הדרכה לכל אחד מאיתנו להיות, לאחוז בשתי המידות האלה ביחד ובאיזון מופלא מדויק, לכוון לרצון אבינו שבשמיים יהיה רצון במהרה בימינו אמן.